מה שאת באמת לא יודעת למה לעשות, את לא עושה. כאילו, אם לא, כאילו, למה את לא רוקדת? למה שאני ארקוד, נכון? יפה. למה? איזה סיבה? אבל לגבי להשם, גם כשאת אומרת, אני לא יודעת למה אני עושה, בתוכך... כן יודעת. את כן יודעת. למה יש לנו את הסיבה? זה משהו אחר. זה משהו. יש, אני לא מבינה למה אני מאשם. עדיין אני מבינה שיש לי איזה רצון, אני לא מבינה למה. כן, אבל אם אתה באמת לא יודע למה אתה רוצה את זה... איך אני מגיע למצב שאני באמת יודע? כי קודם כל, קודם כל, יש תמידי שעוד לא יודעת. לא, בואי, יש תמידי שלא יודעת. שאומר, אני לא יודע, אין דבר כזה, אתה כן יודע, משהו. אתה יודע, אין כלום. אליה, גם יש לנו את הרצון לעשות עצמנו לזה? שאלה קשה. עכשיו בואי נמשיך איתה. לא יודע, סתם, בואו חכה, אנחנו איתה בשאלה שלה. עכשיו שנייה, אז היא שואלת שאלה, עכשיו בוא נחזור על הכל מההתחלה. אז הטיעון אומר כזה דבר, שאם יש משהו שאתה רוצה אותו, אתה רוצה להשתחרר ממנו, אם אתה רוצה, אם תשאל את עצמך מספיק פעמים למה אני רוצה את זה, זה בעצם להחזיר אותך למקום שאתה לפני הרוצה את זה. עכשיו למה זה ככה? זה בעצם להחזיר את זה לפני שזה ככה. נגיד כמו למה אני שם את זה פה, זה בעצם לבדוק מה היה לפני שזה היה פה. לשאול למה אני רוצה את זה, זה בעצם לחזור למצב התודעתי שבו היית לפני שרצית את זה. נכון? יפה. עכשיו, השאלה היא זה איך אפשר, איך בן אדם יכול להחזיר את עצמו למצב שהוא הופך, כי בן אדם רוצה משהו והוא אומר מה שאני רוצה זה מחויב. אבל זה לא מחויב, זה רק אפשרי, כי זה לא מוכרח שזה יהיה ככה. אז אמרנו שכשאתה שואל למה אני רוצה את זה, זה בעצם גורם למחויב לחזור להיות אפשרי. מה שאתה רוצה מחויב שיהיה, זה בעצם מחזיר את זה שזה רק אופציה. איך אתה לוקח משהו שאתה ממש חייב שהוא יהיה והופך אותו רק יכול להיות, יכול להיות, איך אתה עושה את זה? שואל למה אני רוצה את זה? כי הלמה אני רוצה את זה בעצם מחזיר אותך אחורה לפני שרצית את זה. עכשיו, איך לעשות את זה? אז התשובה היא שצריך לעשות את זה באופן כללי בחיים בהרבה תחומים. כי אם בן אדם מנסה לעשות את זה רק על דבר אחד, זה לא עובד לו. כי אין לך כאילו, אין לך כאילו, כי בדבר אחד את אומרת אני רוצה להבין את עצמי ובשאר הדברים לא אכפת לי. אז זה יוצא ככה ככה. כמו שמישהו יגיד, לדוגמה, נגיד אני רוצה, נגיד לדוגמה באצבע הזאת להרים משקולת של 100 קילו, זה אפשרי. ולשיטה אתה צריך לחזק את כל הגוף. אם אתה תתאמן רק על האצבע הזאת, יקרה לך נזק. אתה צריך להאמין את כל הגוף, ואז אתה יכול באצבע אחת להרים את המשקל. בסיגריה יש גם חומרים מקרים? רגע. לא, היא שואלת מצד הרצון שלה, לא מצד, זה משהו שלא ממכר. מה שאני בעצם בא להגיד, שאם בן אדם ביום יום, על כל דבר שהוא רוצה, שואל את עצמו למה אני רוצה, ובאמת מתבונן בזה, בכל התחומים, עם כל דבר שבן אדם אומר, אני חייב שזה יהיה ככה, הוא שואל את עצמו, למה אני חייב שזה יהיה ככה? למה אני רוצה שזה יהיה ככה? בכל התחומים, אז גם בדברים האלה, שהוא כאילו מכור אליהם, הוא בעצם מצליח לצאת, להוציא את עצמו מההרגל. הוא מגלה שאין סיבה בעצם? אבל זה רק אם זה בכל החיים. אם זה בכל החיים. לא שאין סיבה, הוא מגלה שהוא לא, שאין סיבה למה לאחז בצורה הספציפית. וכוח הרגל. נגיד שבן אדם כואב לו הרגל, נניח, ומאוד רע, בסדר? סובל מכאבים. עכשיו הוא אומר, עכשיו אני אומר לו, אם תשאל את עצמך מספיק פעמים למה אני לא רוצה לסבול מכאבים, לא לסבול מהכאבים. אם תשאל למה אני לא רוצה לסבול כאבים, אתה כאילו תחזור ללפני הרצון, ואז אתה לא תסבול כאבים. אתה לפני על הגדרת הרצון. עכשיו, בן אדם עושה, וזה לא עובד לו. למה זה לא עובד לו? כי השאלה שלו היא לא מספיק מתוכו. עכשיו, ואיך אתה עושה שהשאלה תהיה מתוכך? על זה שאתה שואל אותה בכל היום, בכל התחומים. אם אתה רק באיזה דבר אחד, זה כמו אם אתה מתחיל להתאמן באומנויות לחימה, בדיוק שתוקפים אותך. ואתה צריך לבוא קודם שיעור. ואתה אומר, או, הנה, הנה, עכשיו הזמן, בוא נפתח את הספר מהר, בוא נקרא מה כתוב, בוא נעשה. בסדר, ככה זה נראה, הלחימה שלך. אבל אם אתה אומר, לא, אני לא אחכה שיהיה לי את זה. נגיד שמישהו נותן לך אגרוף, נגיד לפנים. אז עכשיו, באגרוף, גם נותנים לך אגרוף לפנים. לא קורה לך שום דבר, נותנים לך אגרוף? זה, נותנים לך אגרוף. מה קרה? זה לא מאה ולא קרה לשום דבר. עכשיו, אבל אם אתה, אבל אנחנו לפני כן עשה אימונים. נתנו לאגרוף פה, אגרוף שם, משם, מפה, זה, אז עכשיו גם שאתה לא אגרוף, זה, נותנו לך אגרוף, אתה עדיין מתפקד. הרבה לחץ כזה. כן, בסדר, אתה אומר, תוכל אגרוף, אתה אומר, טוב, תן לי עוד אחד, בוא, תראה מה זה. אני לא כואב, בסדר? זה משקל ממש עושים את זה, דבר. נכון, נכון. מה שאני אבל בא להגיד, או לפעמים אתה נותן לו אגרוף, אז עד שאתה כואבת. גם רוצה.
מה שבעצם אני בא להגיד, אם בן אדם ביום יום, בכל החיים שלו, יפעיל את השכל, זה מחויב, זה אפשרי. זה אפשרי, זה מחויב. אני בטוח צריך את זה, או לא בטוח צריך את זה. זה בטוח נכון, זה לא בטוח נכון. בכל התחומים, אז גם בתחום הזה, כשהוא ירצה לעשן, נגיד רגע, למה אני מעשן? זה מחויב או זה אפשרי? חזרתי לאפשרי, זה לא מחויב, אני יכול להתנתק מהרגל.